היי לכולם, יום שלישי שמח, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי. אז היום עולה סרטון שבעצם צילמתי אותו לפני הרבה זמן, לפני שטסנו ללונדון בכלל. פשוט הייתה לי דלקת בשן, לא הצלחתי לעשות לסרטון הזה voice over. מאז קרו עוד דברים ממש משמחים וגדולים בחיים המשותפים שלי ושל אמיר. אני מניחה שרובכן יודעות כבר שאמיר הציע לי נישואים, וכמובן שאני הסכמתי. אז החלק הזה לא מצוין כחלק מהסרטון הזה, אבל אל תדאגו, אני אעשה על זה עוד סרטון שלם בהמשך. אז הכל התחיל ב-1989, אמא שלי שהייתה עם בטן שהיא בטח הייתה בגודל הזה, התחילה להרגיש צירים והיא ממש שמחה. עשיתי אותה פה ממש מטולטלת, ואמא שלי לא עד כדי כך מטולטלת, כאילו היו לה גלים כאלה, אבל לא יודעת, זה ה-80s, אז כאילו הגזמתי עם הטלטלים. בכל מקרה, היא התקשרה לאבא שלי, שבאותו זמן היה בצבא, או היה קצין בצבא, והודיע לו שיש לה צירים. אבא שלי באותו זמן הדריך קורס בעובדה, שזה בסיס ממש בדרום ליד אילת, והוא כל כך התרגש שהולכת להיוולד לו תינוקת, שהוא עלה על מטוס מעובדה ישר לכיוון הבית שלו ושל אמא שלי, לקחת את אמא שלי לבית חולים, והוא שכח בבסיס את כל הדברים שהיו לו, את הארנק שלו, את התיק שלו, את כל הדברים. הוא פשוט עלה על המטוס בלי שום דבר שהיה לו וחזר לכיוון הבית. הקטע הכי מצחיק בכל הסיפור הזה זה שאני נולדתי רק יומיים אחר כך, אז לאבא שלי היה מלא זמן לאסוף את הדברים שלו ואז לחזור הביתה, אבל לא, הוא ממש מיהר, ואני לקחתי את הזמן ונולדתי רק יומיים אחרי זה. אז בעצם נולדתי למשפחה הכי מהממת בעולם, אמא שלי, אבא שלי ושני אחים גדולים שאז היו קטנים, היום כבר גדולים, בכל מקרה הם יותר גדולים ממני, אחד ב3 שנים ואחד ב5 שנים. וכן, פעם באיזשהו סרטון אמרתי שאילנה היא אחותי, זה היה כזה תמידות, בצחוק, בכזה אחות שלי, כמו שכולכם אחיות שלי, אבל כאילו היא לא אחותי באמת, יש לי רק 2 אחים גדולים. בכל מקרה, שהייתי בת 2 ב-1991, עברנו ליישוב רעות. רעות זה יישוב צבאי, עברנו לשם בגלל שאבא שלי היה קצין, וגרתי שם עד שבעצם התחלתי ללמוד. ברעות למדתי גם ביסודי, גם בחטיבה וגם בתיכון. את התיכון ואת היסודי ממש אהבתי. החטיבה הייתה בשבילי החוויה הכי מזעזעת בחיים, ויש לי סרטון שלם על זה בערוץ. אבל מה שכן, מכל החוויה הזאת, גם מהיסודי, גם מהחטיבה וגם מהתיכון, נשארו לי עד היום חברות ממש טובות. אין לי מושג למה כתבתי פה את האות ד'. אני באמת צילמתי את הסרטון הזה לפני איזה שבועיים. אני לא חושבת שהן חברות שלי מאז כיתה ד', אולי התכוונתי ליסודי, אולי התכוונתי לאלף, אני לא יודעת למה התכוונתי. אני לא יודעת למה עשיתי את האות ד'. בכל מקרה, אחרי התיכון התגייסתי לצבא, הייתי בחיל האוויר. מה שציירתי לכם פה זה הר עם 2 מקמים כזה עליו וחזיר בר, שזה ממש יצירת מופת שלי. בצבא הכרתי 2 חברות ממש טובות שהן חברות מאוד טובות שלי עד היום, שקוראים להם מיכל ורוני. מיכל גם אחר כך טסה איתי לטיול שלי באוסטרליה, ורוני חברה ממש טובה שלי עד היום. מיכל גם הייתה איתי בלימודים אחר כך. בכל מקרה, אחרי 2 וקצת הייתי גם בקבע, אז אחרי 2 ומשהו השתחררתי, גזרתי את החוגר שלי, ובמשך כל השנה שהייתה אחרי זה עבדתי מלא. בימים הייתי עובדת בחנות סבון של פעם, היא עוד הייתה אז סבון של פעם ולא סבון, ובלילות הייתי מברמנת בפאב במודיעין שקראו לו מרפיז, אחר כך הוא הפך לו סליבנס, לא משנה. בכל מקרה הייתי עובדת כל היום וכל הלילה, וככה חסכתי הרבה כסף כדי שיהיה לי לטיסה, כי רציתי לעשות חוויה ממש גדולה בחול. זה היה ניסיון ממש נואש לצייר קרם גוף של סבון. בכל מקרה, באיזשהו שלב אני תכננתי לטוס לאוסטרליה. מיכל, חברה שלי מהצבא, גם תכננה לטוס לאוסטרליה, וחשבנו על זה והגענו לפתרון המושלם של לטוס ביחד. טסנו ביחד לאוסטרליה. אני הייתי אמורה לטוס רק לחודשיים, ומיכל הייתה אמורה לטוס לטיול הגדול שלה לשנה. בסופו של דבר התהפכו היוצרות, מיכל אחרי חודשיים חזרה לארץ, ואני המשכתי לטייל. לא ידעתי לאן אני ממשיכה, ככה כל פעם בחרתי את היעד הבא שלי. הייתי באוסטרליה והייתי בניו זילנד, ואחרי שהגעתי לניו זילנד, אמרתי שאין מצב שיש כאלה נופים מהממים בעולם ושאני מפספסת את החוויה הזאת, אז טסתי אחר כך לתאילנד וללאוס ולווייטנאם ולקמבודיה ולהודו, ואחרי שנה חזרתי לישראל. יש לי על כל הטיול הזה גם סרטון שלם בערוץ שלי אם תרצו לשמוע עוד יותר על החוויות, אבל כן, זה בגדול הייתה השנה הכי מטורפת שהייתה לי בחיים שלי, ואני הכי גאה בעצמי בחיים
על השנה הזאת של לטייל לבד בחול, זה היה מהמם, והכרתי משם מלא חברים מהממים, ואחרי שנה חזרתי לישראל. בעצם אחרי שחזרתי לישראל היה לי ממש קשה להסתגל שוב לארץ. במשך שנה אני חושבת עבדתי באופטיקנה, בקניון מודיעין, ובשעות שלא הייתי עובדת הייתי על המיטה בבית עם הלפטופ של אבא שלי, כי באותה תקופה לא היה לי מחשב, והצלחתי לגלות את יוטיוב. הערוץ יוטיוב הראשון אני חושבת שיצא לי להתקל בו הוא קלאודיה, Beyond Beauty Star אז קראו לו, וממש התחלתי להתאהב בכל העולם הזה, התחלתי לחשוב מה אני אעשה עם החיים שלי, ובאמת אני חושבת שעוד מהצבא הייתי בטוחה שאני הולכת להיות אדריכלית, כי מאוד אהבתי לסרטט וכאלה, והייתי בטוחה שאני הולכת לבנות בניינים. אחרי שעשיתי מכינה ללימודים, הבנתי שהאדריכלות זה לא הקטע שלי, והלכתי ללמוד עיצוב גרפי או תקשורת חזותית בשם השני של זה, ב-HIT, שזה אחלה מקום ללמוד בו. יש דבר מאוד גרוע במקום הזה, שזה הלוגו הממש מכוער שלו, אבל מעבר לזה אני חושבת שזה מקום די בסדר ללמוד בו. זה מקום מעולה מבחינתי, כי בשנה א' של הלימודים אני הכרתי את אמיר, שהוא בן זוג שלי, עד היום אנחנו גרים ביחד, ועוד מלא חברים אחרים, יש את אור ויש את אמילי ומור וגלעד וכל החברים שאתם מכירים ולא מכירים מהלימודים, שאני ממש אוהבת אותם, וכמובן שלא כתבתי פה את כולם. בשנת 2014, בעצם אחרי שסיימתי את שנה ב' של הלימודים, החלטתי שאחרי כל השנים האלה, אני חושבת שחזרתי מחול ב-2012, אז אחרי כל השנים האלה שבהם אני רואה יוטיוב, החלטתי לפתוח ערוץ יוטיוב משלי, ובעצם מאז אני משתפת אתכם בכל החוויות שלי, באימוץ שלנו של סולי ושל פרחי, בזה שסולי אחרי שנה עזבה אותנו. למי שמכיר את הסיפור, אני בטוחה שרובכם מכירים את הסיפור, הייתה לנו שנה מהממת איתה, ואנחנו כמובן עדיין איתה בקשר. וזהו, סיימנו את התואר, אני ואמיר, אני מניחה שזה בערך הפרש הגבהים בינינו. עברנו לתל אביב ואימצנו את פרדי, שהיא הכלבה החדשה. וזהו, לפני שבוע היינו בלונדון, ובלונדון אמיר הציע לי ניסויים, אז זה לא חלק מהסרטון, כי לא הספקתי שזה יהיה בפנים. אבל כן, יש המון ככה בנות שלא ראו את ההודעות שלי בסנאפצ'אט וכאלה, אז רציתי לידע אתכם באופן רשמי שכן, אנחנו מאורסים, ואני אעשה על זה סרטון, אני יודע על זה עוד באופן רשמי. בכל מקרה, המון תודה על כל המילים החמות ועל כל האהבה, אנחנו אוהבים אתכם מלא. וזהו, אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון. אם נהנתם מהסרטון אז אל תשכחו לעשות לייק ולהגיב למטה, ואנחנו נתראה כבר בסרטון הבא. ביי!